שלום, ברוכים הבאים לסרטון הנוכחי, שמי אדוארדו לינה. בסרטון הזה נתמקד בסביבת מודל בקורס Intelligent Transport System, תחבורה מתקדמת. קורס הוא אחד מארבעה קורסים בנושא אנגלית טכנית, מקצועות מדע וטכנולוגיה לכלל. כל הקורסים נמצאים בסביבת מודל של משרד החינוך וזמינים עבור המורים. כל הקורסים דומים מבחינת העיצוב לקורסים שהוכנו עבור מורי אנגלית. חשוב להדגיש, את הקורסים האלה מלמדים מורי מדע וטכנולוגיה לכלל ולא מורים לאנגלית. בסרטון הנוכחי אני אתמקד בסביבת מודל בקורס תחבורה מתקדמת ואתמקד ב איך נראה התוכן ביחידות השונות. אגב, כל אחד מהקורסים, הכניסה ליחידות ולמרכיבים של היחידות הוא דומה לסרטון הזה, לכן אפשר לקחת את זה כדוגמה גם לקורסים האחרים. אתם יכולים לראות שיש הרבה קישורים ושימוש נרחב ב-H5P, אני אסביר על זה בקורס, בסרטון אחר. שימו לב, כמורים, אתם תוכלו לחשוף את התלמידים לכל היחידות בבת אחת, או להחליט לחשוף את היחידות בצורה מדורגת. אני קופץ כאן ליחידה מספר 9, אבל סתם כדי שתראו שאין הבדל בין יחידה 9 ליחידה 1 מבחינת הדרך בה התכנים נראים לתלמידים. יש התמקדות באוצר מילים. תלמידים ירכשו אוצר מילים באמצעות הקורס. לכן יש מספר פעילויות שונות, ואתם רואים דוגמה כאן, של תרגילים בהם תלמידים נדרשים לחזור על המילים, לפעמים באמצעות תמונה, לפעמים זה גם באמצעות תרגום, שאלות שתלמידים נשאלים ומתבקשים לענות. שימו לב שיש הקלטות של התוכן וגם תרגום. ההמלצה היא שתלמידים יעבדו בקורסים בצורה מדורגת. זאת אומרת שיכנסו קודם כל ליחידה אחת, יסיימו את כל הפעילויות, לעבוד על כל הפעילויות שיש ביחידה. תזכרו, בכל יחידה יש גם מבחן, ואז יעברו ליחידה הבאה. לא כדאי לאפשר לתלמידים לדלג על יחידות כדי שילמדו כמה שיותר אנגלית. הדוגמה הזאת של סרטון אינטראקטיבי עם H5P. ניתן לראות מספר נקודות בסרטון. בכל נקודה יש שאלה או פעילות שתלמידים נדרשים לבצע, כדי שיוכלו אחר כך לבדוק אם הבינו או לא הבינו, וימשיכו בפעילות. Air. It's vital for all of us, but it's not always clean. It often contains dangerous pollutants, especially in urban areas. As a result, hundreds of thousands of Europeans a year die prematurely. אחרי שמסמנים תשובה, תלמידים יכולים לבדוק אם עשו את זה נכון או לא, וגם לבצע את התרגיל שוב. וכאן אני חוזר על ההמלצה. להיות בקשר עם המורים והמורות לאנגלית בבית הספר, וגם עם הנהלת בית הספר, כדי שיעודדו את התלמידים להשתמש בסביבות. הרי מורים לאנגלית ובית הספר מרוויחים מכך שאתם ואתן מלמדים את התלמידים שלכם אנגלית טכנית. פשוט מאוד. תלמידים רוכשים המון המון אוצר מילים, הבנת הנקרא והבנת הנקשמע. כדאי מאוד שכולם ידעו את זה, כדי שיניעו את התלמידים ללמידה. שוב, שימו לב כיצד ניתן לעבור ממרכיב אחד לשני, מפעילות אחת לשנייה, וכאן יש לנו דוגמה של מבחן. אגב, שימו לב שיש לכם תמיכה וחומרי הדרכה בעת הצורך. היחידות השונות יש הרבה תרגול של אוצר מילים, חזרה
ויש גם סיכום. למשל, הנה הסיכום של היחידה הנוכחית. עוד פעם, יש לנו גם הקראה וגם תרגום במידת הצורך. ושוב המלצה, תדריכו את התלמידים כיצד הם יכולים להפעיל את התרגום וההקראה, וגם איך לעבור מיחידה ליחידה. Welcome to Unit 2. Hi, my name is Rami. I work with Linda. I am an intelligent transport systems engineer too. People call us ITS engineers. In Unit 2, we will 1. In Unit 2, we learned more intelligent transport system, ITS, vocabulary. You know more important vocabulary for ITS. You can understand ITS better. In the next unit, we will learn about ITS and... ותמיד בהמשך, תלמידים ותלמידות נדרשים לבצע פעולה שיכולה להיות ניחוש ולבדוק אם ניחשו נכון, או משהו אחר, והוא תמיד קשור לרכישת אוצר מילים. תודה רבה.